אוניברסיטת חיפה, הממוקמת על הר הכרמל, מזמינה אתכם ליהנות מחוויית לימודים אחרת, שונה ובולטת בנוף האקדמי בישראל. המרצים אינם רק חוקרים או עוסקים בהוראה, אכפת לנו. אנחנו מספקים יום-יום השראה לסטודנטים להתפתח, לצמוח ולהתקדם. המחקר הטהור, עם שילוב מעשי, עוזר להם להשתלב בעתיד במקומות עבודה במשק. בדיוק לפני שנה סיימתי את לימודי התואר הראשון שלי. ההחלטה להמשיך לתואר שני דווקא כאן באוניברסיטת חיפה הייתה טבעית וברורה לי. כיום אני יכולה להודות שקיבלתי בלימודי התואר הראשון שלי כאן את כל הכלים הדרושים לי להצלחה מרבית בתחום, וגם הצלחתי לשלב בין תואר פרקטי בתקשורת ובין תואר בשביל הנפש בשפה וספרות אנגלית. אוהבים אומנות, ספרות או פילוסופיה? אוניברסיטת חיפה מאפשרת לימודים במסגרת רב-תחומית שתיתן לכם ליהנות מכל העולמות. אני מזמין אתכם לסיור במשכן לאומנויות, שבו מתקיימים החוגים לאומנות, לתיאטרון ולמוזיקה, זה בצד זה, ותוך שיתוף פעולה ביניהם. כל החוגים משלבים הוראה ומחקר אקדמי עם הכשרה מקצועית בתחומי היצירה השונים ועם עבודה בקהילה. יש גלריה לאומנות, יש הצגות של החוג לתיאטרון בתוך המשכן ומחוצה לו, ויש פעילות מוזיקלית. היום אנחנו מדברים על בערך 6% מהאוכלוסייה שיש לה קשיים משמעותיים ומספרים. עכשיו אנחנו יכולים לראות את זה אפילו אצל סטודנטים באוניברסיטה. הצטרפו ל17,000 הסטודנטים ולעשרות אלפי הבוגרים שכבר בחרו להצטרף לחוויה אקדמית ייחודית על הר הכרמל. כאן יש לנו בעיות שהן גם בעיות אנושיות שנובעות מעצם התפקידים של בעלי תפקידים בארגון. הגעתי לכאן בתור עתודאית. למדתי שירותי אנוש, ברור שגם את התואר השני שלי אני אעשה באוניברסיטת חיפה, מקום מצוין ללמוד בו. הפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה היא חלוצת החינוך המשפטי בארץ. היא הפקולטה הבינתחומית והבינלאומית ביותר, גם באוניברסיטה וגם בארץ כולה. הצטברו אצלנו מיטב החוקרים הצעירים שבחרו לבוא אלינו לחיפה על פני אוניברסיטאות בארצות הברית ובאירופה. I joined the Faculty of Law at Haifa University for several reasons. First and foremost, my colleagues who are renowned international experts in their fields. Second and no less important is the emphasis on research. And last is the diverse and high-level body of students. אני בוגר החוג לתקשורת באוניברסיטת חיפה, יש לי מפה תואר ראשון ושני, והיום אני עובד בחברה לייעוץ אסטרטגי. אני חושב שהלימודים פה באוניברסיטת חיפה נתנו לי את כל הכלים להצלחה. כבר מהיום הראשון פה באוניברסיטה, המרצים פתחו בפניי את הדלת, אפשרו להשתלב במחקר. כרקטור אוניברסיטת חיפה, אני מזמין אתכם לחוויית לימודים בלתי רגילה באוניברסיטה מעולה מבחינה אקדמית ולחוויית קמפוס עשירה באירועים, קונצרטים, הצגות ועד חדר הכושר שבו תוכלו, אם יש לכם בעיות, לפגוש גם את הרקטור ושאר המרצים.
סטודנטים שמקום מגוריהם מרוחק יוכלו להתגורר במעונות הסטודנטים הנמצאים במרחק הליכה קצרה מהקמפוס ומקושרים בקווי אוטובוס סדירים למרכזי הקניות והבילוי בחיפה. אגודת הסטודנטים שלנו מארגנת בקמפוס מדי שבוע הופעות של מיטב האומנים, מסיבות והפתעות רבות, ומסייעת לנו בכל שאלה ובעיה. גם ביום הארוך והמפרך ביותר, אוניברסיטת חיפה היא מקום שפשוט כיף לשהות בו. אוניברסיטת חיפה היא המקום גם בשבילכם.